עשה סיבוב מותק. חכה עוד עם האחוריות. מה, זה פתוח? אז לא... סליחה. למה זה לא קורדיות? מהעידן שיש כפתור. למה זה לא קורדי? נזלנת? שיהיה לי נעים? לא? כן. שלומי ניסה לשכנע פה, שלומי וסשה. אז אני ננסה. ננסה? ננסה. זה דורש התרגלות, זה דווקא לא במסלול, אתה יודע. אנחנו מצלמים? Are we on? כן, are we on? Hey everybody! אני רוצה באיזי, אנחנו לומדים קווים, חכה עוד רגע. אנחנו מצמיגים קווים. צ'לה. נקודת בלימה. עדין, פשוט בזמן, בסדר? מאוחר יותר, זה לא אייפקס, זה אייפקס. אתה זוכר את הקטע שהיה הפוך? כן. אותו דבר, ותר על הראשון. פה תשים לב, דיברנו על זה שיהיה לך בקל להגיע נורא מהר ולעוף איתו, בסדר? בלמת כבר. בדיוק, מישהו ישתפר עם ה-ABS, יפה לך גז. תהיה עדין, חלק. צמד לשמאל, עדין יותר, עוד לא, בם. קרוב לעץ, אז פחות הגה, נכון? והצירייה תחיה. תסתכל רחוק, סלול. על הכיכר, אייפקס. תזרק איתו קצת ימינה, בעדינות, תן לו, עדין יותר, אייפקס, לא אמרתי ברקס, על הגז, עדין, על הגז, אייפקס, הגה חלק, גז. לא תגיע לשלישי. לא, מספיק גז, בלימה, עדין יותר, חלק יותר, זה לא אייפקס, יופי, רחוק יותר, ואיך זה בא לך טוב פתאום? עדיין עבודה תגיע יותר עדינה, יותר עדין, תראי לי מה ההגה, היא לא תשרוד. יותר עדין, הרגשת את היציאה משליטה בבלימה ואתה תגיע למילויות יותר גבוהות. תעשה את זה עדין יותר, ישר יותר, מאוחר יותר, כן, קצת... אתה לבלום או לפנות? הפנייה. יופי, כאן אתה עושה משהו יפה. מעולה, עדין פותח, הגה, מה זה? הגה, אדוני אתה אגרסיבי, גז, אין ברקס, גז, עדין על ההגה, תנועות עדינות, גז. עזיבת גז, בלם, עדין, אני חייב אותך יותר עדין. עדין, חלק, גז, כן, פותח, נגיעה עדינה, עזיבת גז, ליטוף מספיק, חזרה, גז יותר מוקדם, בסדר? צלילה, בדיוק, וחוזר בעדינות, עדינות, יותר מדי גז. לא נורא, הגה, עדין, גז, גז, אל תגיד לי מה פתאום, אני ארביץ לך. לא תרביץ לי כי אני נוהג, כמו שאומר לי אשתי כל הזמן. עזיבת גז, ברקס בדיוק, הרבה יותר טוב, אייפקס מוקדם מדי. עכשיו אתה תרגיש את זה פה. הגה, יופי. עזיבה עדינה, סחיטה. מה סחיטה? מבט יותר רחוק, גז. כן. גז עצמו, ממש באייפקס. עזיבה, צלילה, חזרה. אני רוצה שתשלב את הגז לפני. מעט גז, בדיוק, עכשיו לחזור אליו. הגה, עדין, על הגז, פחות הגה. בדיוק, פחות. יופי, גז. לא הגה, גז. יופי. עדין יותר. פחות, גז. ככה, בדיוק, ככה. אל תנסה להנס את ההגה עוד. חזק ברקס בהתחלה, אבל אז אני בסוף אולי טוב. חזרה עדין, בדיוק. הרבה יותר טוב. כן, תשאיר משקל מקדימה, תשאיר, עוד לא גז. איך שאתה פותח את הגז, ההגה הולך לאיבוד, ואתה מעביר הרבה משקל אחורה. הגה, עדין, גז, עדין, פתח קצת, פתח אותו.
אתה מה זה לחפש איתו ומשהו? תמצא מקום טוב, תשאר שם. תוריד! אתה מגיע לנקודות בלימה מאוד מאוחרות, זה... תחבר את הדברים קודם. הורדת. הרבה יותר טוב. עדין, חוזר, עדין, פותח, גז. פחות, בדיוק. אתה מתעורר. תשאיר את המשקל מקדימה, תשאיר אותו, זהו. אבל פחות הגה גם. גז, פחות הגה. לפני. יותר רגוע. יאללה, תוריד קצב לאלתר, תן לאוטו שנייה לנשום. זהו? כן. אנחנו עושים את הפרסה ועוצרים איתם. בסדר? תשמע, קודם כל חתחת, אתה באמת משתפר כל פעם, כנראה שנופלים לך הסימונים ודברים קורים הרבה יותר יפה, אבל משהו עם ההגה, יש איזה משהו שאני מחפש איך להפיל לך את הסימון הזה, כי גם כשאתה במקום המושלם, אתה מרגיש חייב לבדוק עוד מה יהיה, ואתה שומע, אתה אומר, והוא לא פונה יותר, לא פונה יותר, גם פה, גם שם, בכל המקומות. אתה מגיע לנקודת הזהב של ההגה ואין לך כלום יותר מזה, ואתה מתעקש לחפש. וזה עולה לך בהרבה. פה, על הגז, הגה קבוע, עדין, על הגז. זהו, לא עוזב אותו. פה אני מפחד שאני אעוף פשוט, זה הקטע. אם אתה חושב שאתה אעוף, כל מה שאתה צריך לעשות זה להישאר על הגז ולא לעזוב אותו. זה מה ש... שיגעון, איך היה לפפות? לא יודע, לא נראה לי. יאללה, אני אקנה אותו, 30 שקל לקחתי. אתה יודע כמה רציתי לירון לפני חודש של הדבר הזה? לא. בשביל 300. אז אני צודק, 10% בדיוק. פר אקסלנס.